היי כולם, אז אנחנו חזרנו בעוד סרטון? כן, והשבוע אנחנו נעשה 3 צ'אלנג'ים עם סמנתה ו... אז אנחנו נעשה... איזה צ'אלנג'ים אנחנו נעשה? זה צ'אבי בני צ'אלנג'. זה צ'אלנג' שבו כאילו לוקחים מרשמלו ומישהו מצליח לדחוף כמה שיותר מרשמלו לתוך הפה שלו בלי לבלוע אותם. כמה שיותר... אוקיי. אוקיי, אז לדחוף כמה שיותר מרשמלו לתוך הפה שלו ולהחזיק, כאילו מי שמקיא כאילו יורק אותם. יורק אותם, כן. הוא המפסיד והשני מנצח. וכאילו בזמן שאנחנו מכניסים את זה, אז כל פעם צריך להגיד צ'אבי בני. צ'אבי בני. מי שכבר לא מצליח לעשות צ'אבי בני גם מפסיד. כן. אז או מקיא, כאילו יורק. יורק את זה, או שלא מצליח להגיד את זה. או שלא שומעים צ'אבי בני. כן. אם אומרים פלאבר בני, לא. זה עדיין בסדר, אבל זה עדיין... צ'אבי בני. לא, אבל אם זה, לא כזה. צ'אבי בני. לא יודעת, בוא נגיד, לא משנה. כן, ככה. אז לא משנה. ואנחנו נעשה עוד פעם... את אתגר 7 שניות. אתגר 7 שניות. אתגר 7 שניות זה אתגר שבו, נגיד אני מציבה לרוזי לעשות משהו ב7 שניות. נגיד אני אגיד לה, רוזי תביאי לי טוש ירוק ב7 שניות. ב7 שניות היא אמורה להביא לי טוש ירוק. אוקיי. והצ'אלנג' האחרון זה... Draw my face challenge, שלוקחים עץ אחד במעיניים ולצייר את הפרצוף, את הפנים, את אזור הפנים. שלי, או שלה. אני מציירת את סמנתה וסמנתה מציירת אותי. כן, בדיוק. אז נראה לי זה הכל. כן. אז תהנו וצפייה נעימה. אז הנה. בוא נתחיל. מרשמלו. יאללה. ואנחנו נתחיל באתגר הראשון. צ'אבי בני. צ'אבי בני. יאללה. אוקיי. שנינו ביחד. אני מציינת. אני אנשום. צ'אבי בני. צ'אבי בני. אוקיי. סתם בא לי לאכול את דוחד. טוב. צ'אבי בני. צ'אבי בני. אוקיי. זה ריק. צ'אבי בני. זה נופל לי. אוי, זה כזה טעים. צ'אבי בני. אני נורמל לסנאי. צ'אבי בני. צ'אבי בני. צ'אבי בני. צ'אבי בני. צ'אבי בני. go away. צ'אבי בני. אוי, זה מגיל כזה. זה לא טוב. שכחנו להכין כוס מים. כן. צ'אבי בני. יש לו פה קטן. צ'אבי בני. יש לי כל כך הרבה משמעים, אז אני הולכים להסתכל. אוקיי. צ'אבי בני. צ'אבי בני. מה? צ'אבי בני. מה? צ'אבי בני. מה? את יכולה להגיד צ'אבי בני? כי יש רק צ'אפי בני. צ'אבי בני. אוקיי, סבבה, אני צריך להזדמנות אחת. צ'אבי בני, יאללה. אז אנחנו רק לא נקרא טרקים. אוקיי? צ'אבי בני. צ'אבי בני. נראה לי שכבר לא... יאללה, תתחיל את התוכנות, או שאת רוצה זה. יאללה. צ'אבי בני. אני יודעת לעשות. יודעת? יאללה, צ'אבי בני. צ'אבי בני. זה היה טעים בהתחלה, אבל עכשיו זה פשוט דוחה. נראה לי נמשיך לשלב הבא. כן. עכשיו... 7 שניות. אתגר 7 שניות. אז בוא נתחיל. מתחילים. אוקיי. אז באתגר 4 שניות. 7 שניות.
7 שניות, אנחנו נעשה מה שכבר אמרתי. כן, אז בוא נתחיל? כן. יאללה, את ראשונה? כן. אוקיי. רגע, אני צריכה לעשות טיימר. יאללה. אוקיי. בואי תמומנטו. רגע, זה כל הדברים בחדר שלך או גם בבית? לא, בחדר שלי. אוקיי. אוקיי, אז ב7 שניות תשפריצי עליי בושם. 1, 2, 3. 4 שניות, וחצי שניות, סבבה. אפילו לא קמתי. אוקיי, עכשיו אני אומרת לך טוב. אוקיי, לא. לא שהסרחתי קודם. אוקיי. ב4 שניות. ב7. ב7 שניות תכניסי מסטיק לפה. מסטיק? 4 שניות. אוקיי, אני כבר מסטיק, רד לי מסטיק. אוקיי. מה עכשיו? אני. לי מטבע מהקופה. את לא, זה ב5 שניות ואת לא עצרת את זה. הנה! 6.93. ב7 שניות תביאי לי את הג'לקה, ב7 שניות תביאי לי את השמיכה שלך של הילדות מקופלת. 3, 4 ו... בבקשה! היי, מקופלת. this is... מדהים. פעם זה היה יותר חמוד והיה על זה פילון. סתם לא, אני שמחת מהילדות שלה, זהו. עכשיו את. כן. אוקיי, רגע, כמה פעמים כבר עשינו את זה? 2, אני כבר 2, פעם שלישית, יאללה. פעם שלישית, אוקיי, סבבה. ב7 שניות תפזרי לי את השיער ותסרקי אותו. זהו. איחרת. די, כי השיער שלך נצא מהגומיה. מה זה השיער הזה? אופס. אופס. תסתכלו מה עשתה לי, קשה לי שיער. איחרת, אז נקודה אחת לי. מה עושה מפסיד? מה? מה עושה המפסיד? פשוט מפסיד. אוקיי. לוזר. לוזר. אני אצטרך לכתוב עלייך לוזר בגדול. על המצח. כן, בתושלום מחיק. לא. סתם לא, אני לא אכתוב. אוקיי, ב7 שניות, תביאי לי. ב7 שניות תציירי לי חתול. חתול! זה הגיוני! יכרע. אני לא ראיתי. 7:50. אבל הנה חתול! אבל עשית אותו ב7:50 שניות. לא! יאללה, תראה. אוקיי. אז 1 לי. 1, מה? 1 לך, 1 לי. תיקו. אמרתי 1 לך. תיקו. אוקיי. אוקיי, אז זה הרביעי שלי. כן, שלישי. רביעי. ואז אוקיי. ב7 שניות תמצאי לי חולצה ורודה מהארון שלי. גו ווי ביץ', מצאתי, וזה לא חולצת בית ספר, זה כן חולצת בית ספר, את עצרת אחרי הזמן! עשיתי את זה ב6:40, באתי פה וראיתי את זה, 6:40. אז בואי אני אעשה לך עוד אחד. תדליקי את הטלוויזיה אין לי מושג איך מדליקים את הטלוויזיה. יש לך מושג, הנה כפתור הצהוב הזה, לא יודעת שנייה. הנה כפתור הצהוב. ואז מה? ותעביר לערוץ 40 רגע, זה נדלק ואז ישר? לערוץ 89. אוקיי, אז... אפשר לראות בבית. אבל עד שהוא ידלק. 80 ומה? 89. 89? אחד. אבל מה? ב7 שניות. מה זה? שנייה, יצא לי משהו מהגלגל. אוקיי. ב7 שניות תרכיבי את זה חזרה. מה? אי אפשר! זהו, עמדן! 7:60, איך אמרת? איך יכולתי? טוב, אז זה יוצא שאני הפסדתי. כי הפסדתי ב2 ואת ב1. אז אני הפסדתי. אוקיי, היא הפסידה.
אז לוזר. יש לך איפשהו אייליינר? אין לי אייליינר. מה זה? אחותי, אני לא שמה אייליינר. זה אני לא יודעת. פותחים את זה ככה. זה כן אייליינר. איך יש לי אייליינר? לכתוב? אני אכתוב לך לוזר. אני רק אין. הנה זהו. לוזר. אוקיי. אז זה היה אתגר ב7 שניות, יו. כן, שכחתי, הפסידה באתגר הצ'אבי בני. אז גם אני ציירתי עליה. אני מרגישה ערית. למי שיש יותר לוזרים מפסיד. כן. אני מרגישה שוננת יום. אוקיי. והרביע ביחד. כחול, הכחולים. טוב, אז בוא נתחיל. אתגר דרום מי פייס. של מי הציור יותר קרוב? מנצח. אוקיי. בוא נתחיל. אז רגע. 3, 4 4 ו... הנה סמנטה. תודה שאני מוכשרת. זה הדבר הכי יפה שראיתי בכל החיים שלי. לא, אפילו חתמתי יפה. כאילו החתימה שלי זאת חתימה שלי. אני אשמור את זה לנצח סמנטה. הציור הכי יפה שלי בו. יותר טוב מזה. לא סמנטה, תראי מה הטריף בזה. רגע, אוקיי, אז בוא נחשוב, מה יותר נורמלי? יאללה לשלי. למה? כבר ציירתי, תסתכלו. ציירתי את השפתיים שלה, וציירתי גם את החיוך. כאילו ציירתי חיוך ושפתיים כאילו ביחד. זה משהו לא הגיוני, אוקיי. אני ציירתי יפה, השקעתי. אוי, פקשה. הנה, אמרתי לך שאני אשכח את זה אחריו, כי ציירתי אותה כבר פה. וציירתי אותה פעמיים. אוקיי, נראה לי שלי. יאללה. איפה היד? היא בתוך השיער. אני עושה ככה. רגע. מה זה מרחיב לי על דווקא? וואי, אני מרח לי על אל. וואו, נורא. וסמנטה, תעשי מה שהיא עושה. ביד השנייה גם. יאה. האמן, דורות. לוזר. כן, נראה לי שאת ניצבת באמת, זה הכי יותר יפה משלי. כן. ירדתי בנקודות חן שלי, אני אמות. תראי איך את השקעת בעיניים, תראי את העיניים שלי. ציירתי לך כאלה כמו שקיות מתחת לעיניים. ציירתי לך, תראי את הגבות שלך, תראי את הגבות שלך. הם בתוך הריסים. לא ציירתי ריסים. זה הגבות? כן, עשיתי פס ואז... חשבתי זה ריסים. רגע. יש לי דעות מסודרות, די. אז אני מציירת לרוזי עוד אל אחת. אז תביאי לי בבקשה את עכשיו עם שתי אל. מה אני אקים? אני עושה לך A פלוס. רגע, אני אתקף את היד. למה איך זה לא עובד? כי יודעת את האור שלך או משהו? לא רוצה להיות לוזר. אבל A זה פלוס זה עובד טוב, יופי. למה זה נראה? A פלוס. זה דומה למשולש. אילומינטי. אוקיי, אז זה האיום. רוזי.
כן. look to the camera. אז זה היו... זה היו האתגרים שלנו. כן. אוקיי. אז אנחנו מקוות שנהנתם. אני אישית מאוד נהניתי, צחקתי הרבה, במיוחד על הציור של רוזי. אני הייתי כל כך יפה. אני מוכשרת, די, אני כל כך יפה. אוקיי, אז ביי. זהו. נראה לי. סאבסקרייב. סאבסלייק. סאבסלייק. תעשו סאבלייק. סאבלייק, שזה סאבסקרייב ולייק. אז ביי. ביי. ונתראה בשבוע הבא.